באמת? מה, ילדה היא אומרת לי, וואי, זה יפה וזה. רגע, חכה, יש לי ממתינה. זאת שלי. חכה, אל תנתק רגע. הלו. מה קורה? בסדר. שומעת? איפה את? מה זה למה קרה? את תראה? טוב? עזבי אותי למה אני אראה. תסביר עליי. עזבי למה אני אראה. לא משנה, זה כך אחרי זה. טוב, אני בהליכה. באמת? כן, אני אחזור אלייך כבר, טוב? לא, רגע, תקשיבי. מה? זה. מה, זריז? מתי יצאת? יצאתי ב-15:45. קלה, גם לי ככה אתה מפחידת. אני לא נושמת. איפה את? למה את לא נושמת?